רציתי רק לאחל ולהתפלל שכל המשתתפים בדינר וכל אלה שירימו ידם וליבם, יפתחו ליבם לטובת הישיבה, שתתקיים בהם ברכת הרבי, שתהיה ברכה מפנימיות אינסוף עד למטה מטה, לבנה חיה ומזוינה רוויחה. ואם אנחנו שואלים כל תומים בישיבה, מה אתה רוצה להיות כשתהיה גדול? התשובה של כל בחור בישיבה, תשובה פשוטה, שאני אזכה להיות בשליחותו של הרבי. וכמה זה יפה לראות את הבחורים, הם רק יוצאים מהישיבה, עולים על הרכבת, יש להם כבר תפילין ביד. הוא מיד מתחיל לעבוד, הוא מחלק פרוספקטים והוא הולך עם תפילין, מגיע הביתה אז הוא משפיע פה ומשפיע שם, והוא לא משאיר לעצמו רגע אחד פנוי. כל המציאות שלו זה ביטול מוחלט לרבי. זה בעצם המעלה של ישיבה שיש היום. מנהלי הישיבה, האחים, רב שמשון ואיתן, שהראשית היו ימים קשים מאוד, ובמסירות נפש ממש, שגם פה רואים את הכוח המסירות נפש שפועלים בשליחות של הרבי. הוקמה הישיבה למעלה מטעם ודעת לגמרי. כשהוקמה הישיבה זה כמו שהוקם הכולל וכמו שהוקם התלמוד תורה לפני כן. כל אחד מהם בעיניים פשוטות לא ראו שיש לזה זכות קיום ולא ראו שזה יכול להתקיים. ברוך השם המוסדות פורחים, ושהישיבה בעזרת השם גם יהיה לה בניין גדול ומפואר, וזה הכל תלוי בנו. אם ניתן יד ונתמוך בעוד תלמיד ועוד תלמיד שיבוא לישיבה, ונתמוך שהישיבה תחזיק, תתפתח ותעלה בעזרת השם, הנחת שיהיה לרבי מהישיבה יהיה בעזרת השם נחת של תמימים, שכל אחד מהם חייל בצבא של הרבי. אדם יכול להיות באותו זמן צדיק ורשע. צדיק כאדם פרטי, דואג לעצמו, הולך למקווה, מקיים תורה ומצוות, אבל זה מה שמעניין אותו. אבל הצד הלאומי, הצד הציבורי, הקהילה, בזה הוא לא מתעסק. ואם הוא מתעסק, הוא עושה את זה דרך העיניים הפרטיות שלו. אני חושב שחב"ד לא קיים אצלם המושג של דבר פרטי. לא קיים דבר כזה. כל אחד עושה מה שהוא עושה, זה תפעיל, העיקר זאת השליחות, זה עם ישראל וכלל ישראל, לכן לא קשה, תסע לשם ותסע לפה ולהביא אותו למקום זה או למקום אחר. החיבור של חב"ד לעם ישראל, כך שהוא חלק מהעם והעם הוא חלק מחב"ד. חבר'ה צריכים לאהוב את התלמידים, צריך לאהוב אותם. ידידיי היקרים, כולנו יודעים שהישיבה הזאת נבנתה מכוחה של אמונה למרות מכשולים, מכוחה של אמונה עזה וחזקה. מי שמכיר ומי לא מכיר את ראש הישיבה היקר שלנו הרב פיזם שליטה יודעים איזה נחישות והיכן האמונה שלנו. אני רואה את הרב יגאל פיזם עם הרבה, ומבחינתי זה הולך יחד, והוא מופיע והוא עושה את הכל מכוח שליחותו של הרבה, עם אמונה תמימה עזה וחזקה. ואנחנו רואים היום כבר את הפירות ואת פירי הפירות של התלמידים הנהדרים שלומדים בישיבה, יושבים שם מכוח אמונה, מכוח ביטחון, ויוצרים יצירה של תורה. אנחנו לא יכולים להסתפק בהצהרה ולומר הרב פיזם אנחנו מעריצים את האמונה שלך, אנחנו מעריצים את העשייה שלך. ההערצה צריכה לבוא לידי ביטוי מעשי.